אשת השנה הפרטית שלי היא הבת זוג שלי ליטל, שבלעדיה לא הייתי עוברת את השנה הזאת בכלל. היא פשוט לימדה אותי מה זה אומץ ומה זה להיות בן אדם טוב עם לב טוב בתקופה כזאת. לפעמים גם אם לנו קשה, יש אנשים שהרבה יותר קשה להם וצריך להסתכל על האחר ולדעת לתת תמיד. אז זאת אשת השנה שלי, ומי אשת השנה שלכם?